שלום, ברוכים הבאים לתוכניתנו 2 על 1, תוכניתנו הפוליטית בערוץ טוב. שלום לריאם אדמוני. שלום למאיר. שלום חברת הכנסת מיכל וולדיגר. שלום וברכה. מפלגת הציונות הדתית. אבל עוד לפני שנדבר על כל העניינים הפוליטיים והבוערים של סדר היום, בוקר התבשרנו על מותו המצער, הטרגי, של רב סרן בר פלח במחסום ג'למה ליד ג'נין. יש כאלו שתולים את זה בהוראות הפתיחה באש של שר הביטחון, ואני שואל שאלה אולי קצת חדה. האם שר הביטחון מסכן את חיילי צה"ל? קודם כל אני משתתפת בצער המשפחה וחבריו לנשק והחברים בכלל. עצוב, זה באמת יום עצוב למדינת ישראל. איבדנו מלח הארץ, קצין חזק ונחמד ויפה, וזה בלי שהכרתי אותו, אני בטוחה שאני מפספסת עוד הרבה תארים שמגיעים לו. ואני באמת מתפללת לשלומם של כל חיילי מדינת ישראל ששומרים עלינו, ובזכותם אנחנו יושבים פה. עכשיו, מבלי להיכנס להאם השר מסכן או לא, אנחנו כולנו יודעים, וזה ברור לנו, שהנועל פתיחה באש הוא לעתים קשוח מדי. זה לתת לחיילים שלנו לגונן על עצמם ועלינו עם ידיים ורגליים קשורות. אנחנו, אף אחד מאיתנו לא רוצה להרוג סתם. אף אחד מאיתנו לא רוצה להרוג חפים מפשע. ממש לא. זה אסור בכל קנה מידה, מוסרי והלכתי, ואיך שלא נסתכל על זה. אבל בוודאי שהקם לאורך, השכם לאורגו. וכמובן שהרבה פעמים זה קורה, כשיורים אלינו מתוך אוכלוסייה שבאמת היא לא מעורבת, עלולים להיהרג גם מהצד ההוא. אין מה לעשות. ולכן חיילינו קודמים להכל. ואנחנו צריכים להקל עליהם כמה שאפשר, ולמצוא את האיזון הנכון בין לא לפצוע ולהרוג אנשים חפים מפשע, לבין להגן על לקוחות שלנו. והאיזון הזה, לדעתי, ופר, ויש לתקן אותו לאלתר. ראינו השנה את המקרה גם של נועם רז, השם יקום דמו, שגם בפעילות מבצעית, שהרבה אומרים שאם היו משנים את הנהלים, התוצאה הייתה בעצם אחרת. בכנסת, אתם הולכים לחוקק אולי חוקים שבחוק יהיה כתוב שתשנו את הנהלים? תראה, לא כל דבר זה חקיקה, בסדר? ואני באמת לא אשת מקצוע בתחום. אני אגיד לך למה, כי עכשיו שר הביטחון משנה את הנהלים לפי אמריקה ולפי דברים כאלה, ואם זה דבר שהוא חקוק בסלע, הרבה יותר קשה. קודם כל, גם הוא וגם יאיר לפיד הצעירו, תחת עם קבל וידע, שהם לא הולכים לשנות שום דבר, ומי שיקבע זה הרמטכ"ל. ככה שמעתי, אני מקווה מאוד שיעמדו, אני לא רגילה שאנשים מהשמאל עומדים בדברים שלהם, אבל אני מקווה שהם כן... עובדתית בשטח הבוקר ראיתי ציוט של צבי סוכות, הם מועמד אצלכם ברשימה, שמאז אותה תקרית, מאז אותה חשיפה של העניין הזה עם האמריקאים, לא נהרג אף מחבל לפני שהוא ירה. אז אולי כן יש פה איזה משהו. צריך לבדוק את זה, אני לא רוצה לדבר על דברים שאני לא יודעת, צריך לבדוק את זה. אבל אין לי מחלוקת, וזה ברור לי, שוב, כמו שהיום זה יום, שצריך לדאוג בראש ובראשונה לחיילי צה"ל, שהם ילכו לקרב בצורה ברורה ובטוחה, שלא ירדו להם המכנסיים לפני שהם יורים, שיהיה להם ברור שהחיים שלהם קודמים לחיילי אלה שאמורים ועלולים, לא אמורים חס וחלילה, אלא שעלולים לפגוע בהם. זה צריך להיות ברור מאליו, ואני מקווה שיש לי על מי לסמוך, שאנשים שאמורים לקבוע, כמו הרמטכ"ל, ידעו בהחלט לקבוע את הדברים הנכונים ולקטע את הביטחון הזה להם, אבל לנו בעיקר. בסדר? אסור לנו לאבד עוד חיילים בגלל הדבר הזה. זה פשוט אסור בתכלית האיסור. אם נרצה לסכם את הדיון הזה, אפשר להגיד שעדיפות 1,000 אמהות של פלסטינאים שבוכות מאשר אמא של חייל אחד שלנו שבוכה, ובוודאי בגלל דבר כזה. חד משמעית. תודה לך.